חילקנו את הבגל בגל חצי חצי, ואח שלי מיד בנה טירה. אז עשיתי דרקון מפחיד, אז הוא הוציא אביר שילחם בדרקון. אז הפכתי את הדרקון לנסיכה, והאביר מיד התאהב בה, ואז כבר לא יכולנו להתאפק והתחלנו לאכול. בייגל בייגל, הבייגל הכי אהוב בישראל, על פי סקר דעת קהל. בייגל בייגל, המשחק הכי טעים שיש.